אורז. מחלה. אורז עם ביצה. כן, אורז עם תירס. איך שאתה פותח את העיניים יש לך אורז. סוגר את העיניים יש לך אורז. יש בוקר, צהריים, ערב יש אורז. האורז קצת קשה לעיכול פה בבוקר, אבל אנחנו התרגלנו את זה, צוט צוט. די. האורז יוצא בכל החורים. מספיק ודי. כמה אורז. אני חושבת שיש סגנון אחד שעוד לא הספקנו לאכול אותו. אכלתי טוסט עם אורז עליו. חיי. אני חושב באמת שאנחנו נעשה גמילה מאורז כשאנחנו נגיע הביתה בצורה מסודרת. מאורז ונודלס. המכללה תסבסד לנו גם את הגמילה מאורז והכל יהיה בסדר. הכל טוב. והאוכל פה? אין עליו קו. מאורז, לאורז עם חביתה, לאורז עם גזר, לאורז עם אפונה, לטופו. טופו, יש פה טופו נהדר. טופו מבושל, טופו על העץ, טופו מים חמים. תשמע. אני לא יכולה לראות יותר אורז בחיים. אורז זה דבר מיוחד. יש לי טראומה קצת מאורז בארוחת בוקר, אבל יעבור, נסתדר, יהיה טעים בסוף. ואורז, בחיים לא אכלתי אורז לארוחת בוקר, אני אוכל פה אורז כאילו זה קורנפלקס עם חלב. האורז, משהו כאילו בבוקר, בצהריים, בערב, בלפנות ערב, בלילה. אורז. מה עם הקונספט של אורז לארוחת בוקר, צהריים? אורז לארוחת בוקר זה... עצירות. ישר סתימה במעיים. זה לא אורז כמו שהכרנו. הרסו לנו את הטעם. נראה לי שנה וחצי מעכשיו אני לא אוכלת את האורז. זה אורז של סושי, הוא דביק, לא מתעכל. בסדר גמור. לא, סבבה, אורז. אורז בוקר, אורז צהריים. אורז ערב. אני הכי אוהב ש... גם ככה אצלי בבית יש אורז. כשאני מגיע לארוחות, אני אומר כאילו, וואו, הלבב יהיה אורז. כאילו, זה חסר.